גם את זה. טוב, יש לי לזכור. בסדר, אתה תזכור? אני נעשה. רגע, בוא נראה מה עוד. לקראת התערוכה, איך את מרגישה לקראת התערוכה? אמרנו שאת מתרגשת קצת, נכון? או קצת... אני קצת מפחד. ממה לפחד? שלא יהיה לי כוח. אז יושבים, יושבים, לא צריכים לעמוד. כן, אנשים יודעים... אבל את גם שמחה, נכון? כן, בטח. כן, אז עוד משהו. תמיד הייתי בטוחה כבר שהכל יזרק, אז אולי לא היה הכל יזרק. לא, אז מעריכים את זה. לא? כן. ספרי קצת על התהליך ועל כל הציורים. אני מחפשת ניירות שאני מוצאת. אני כבר לא מוצאת ניירות, כיוון שהייתי מציירת לרוב על הרצפה, ואני יושב על הרצפה, אני לא יכולה לקרוא. הסגנון שלי? כן. סגנון שלי. נכון, הוא שלך, והוא? והוא? כן, מה הוא? אז אני אהבתי את זה. איך את מתארת אותו? מגהץ. איך את מתארת אותו? מה? איך את מתארת את הסגנון שלך? לא יודעת איך לתאר את הסגנון שלך? לא, לא, לא. ככה? אפשר לתאר את זה במילים? לא. לחיים. על מה? סיים, מוצלח. בהצלחה. תודה, חמוד. היא הייתה מציירת עם נס קפה, היא הייתה מציירת עם בצל. כל... עם בצלים. והדבר שהכי הרבה הפליא אותי זה באמת, נכנסתי הביתה, ראיתי את בעלה, יושב בסלון, מצומצם כולו, אין לו, לא היה בכלל מקום אפילו להיות, כל הבית סוג של מחסני הלובר, אין מקום שאין בו יצירת אומנות, אין מקום שאין בו ציור, נייר, פריסטון, עבודה, אם זה במטבח, אם זה במסדרון. חווה בן אדם הכי נדיב שאני מכירה והכי צנועה שאני מכירה. נותנת מתנה את העבודות. היא בת 92, בת 91, אז היא חושבת מה יהיה הלאה, שהעבודות יתעלו בבתים או יתעלו במוסדות תרבות, וזה מאוד חשוב שיהיה המשך. ואומרים שאדם שהוא צייר, חי לנצח עם התמונות שלו. חווה זכאי, אנחנו גאים בך, את תושבת העיר, יצירות מהממות, ואני מבין שאין לך איפה לתת, לשים אותם, אז את רוצה לחלק אותם? דבר כזה לא מחלקים. אז זה בקשה, אתה תולה לי את זה שלך.